שלום לתלמידי איזי ווייז, אנחנו נמצאים במועד ספטמבר 2023, פרק מילולי מספר 2, ובואו נראה את שאלה מספר 20. שואלים אותנו פה על טענה שהיא מנוגדת לפסקה השנייה, ולכן אנחנו נרצה לקרוא קודם את פסקה מספר 2, ואז לעבור לשאלה. ואחרי שקראנו את הפסקה, אז דיברו איתנו על הגשם שבצורת טלאים, זאת אומרת גשם שהוא מאוד חזק, ומאוד ממוקד, נכון? שהרבה פעמים הורס את הצמחייה, וזה שלב חשוב מאוד במענה על שאלה בטקסטים. לנסות לאבד, קודם כל את המידע ולהבין מה יכולה להיות התשובה. אז בואו נראה. גשם היורד במדבר בדרך כלל אינו משתרע על שטח נרחב. אז הטענה הזאת היא לא מנוגדת, נכון? דיברו איתנו על הדבר הזה, אז זה נפסד. בואו נראה את שתיים, גשם היורד במדבר הוא על פי רוב גשם קונבוקציה. זה בדיוק הגשם שדיברו עליו בפסקה, ולכן גם התשובה הזאת נפסלת, כי שאלו אותנו על טענה מנוגדת. בואו נראה את שלוש, גשמים היורדים באופן סדיר מקילים על בעלי חיים ועל צמחים לשרוד. אז זה גם משהו שדובר עליו בפסקה, ולכן אנחנו יכולים לסמן את הארבע, ובגלל שאנחנו בשיעור אז בואו נקרא גם את התשובה. גשמים המצטמצמים לידי טלאים, עוצמתם נמוכה. אז זה אכן מנוגד, כי אמרו לנו שהסוג הזה של הגשמים הוא בעוצמה מאוד גבוהה. עד כדי כך שהוא גורם להרס של הצמחייה באזור. אז באמת התשובה הנכונה היא תשובה מספר 4.